שלום וברכה, בעזרת השם נמשיך בהלכות גיטין. הגענו לסימן קוף קף. שאין לכתוב הגט, ואם לא שמע מפי שנכתוב הגט, אם לא שמע מפי המגרש. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהסופר כותב את הגט, והבעל אומר לסופר לכתוב את הגט. מה קורה במצב שיש איזשהו נתק מסוים בין האיש המגרש לבין הסופר שכותב את הגט? אז אנחנו צריכים לראות מה זה, מהו אותו הנתק, תלוי באיזה מקרה מדובר, ואם וכאשר בכל מיני מצבים שקשורים לנושא הזה, האם הגט יחול או שלא יחול. אז בואו נראה ונסביר כבר תוך כדי, בתוך דברי השולחן ערוך. אומר השולחן ערוך, סימן קופקף סעיף א', הגט צריך שיכתבנו הבעל או שלוחו. ואף אם שלוחו כותבו, צריך שיהיה משל הבעל. דבר ראשון, אומר השולחן ערוך, צריך שמי שיכתוב את הגט יהיה הבעל או שלוחו. משמע כאן מהשולחן ערוך שיש שליחות לגיטין. זאת אומרת, מה שהתורה אומרת וכתב, שהוא צריך לכתוב ספר כריתות, מה זה וכתב? וכתב זה הולך על הבעל. הבעל צריך לכתוב ספר כריתות. אלא שכיוון ששלוחו של אדם כמותו, ממילא נמצא שאם השליח של הבעל כותב את הגט, זה כאילו הבעל כתב. ככה משמע מהשולחן ערוך. יש שמסבירים אחרת, מביא פה גם הבית שמואל, יש שמסבירים שבכתב הולך על הסופר, ולא על הבעל המגרש. ואם כן, למה צריך שהבעל יצווה לסופר לכתוב? הרי אמנם כתוב בכתב, הסופר כותב, למה צריך שיהיה ציווי של הבעל? צריך שיהיה ציווי של הבעל, כי אם אין ציווי של הבעל, יש חיסרון שאינו לא נכתב הגט הזה לשמה, לשם האישה המתגרשת. צריך שיכתב לשם האישה המתגרשת. אם הסופר בא מעצמו וכותב, אז אף פי שמתקיים כאן וכתב מה שהתורה אומרת, אבל לא מתקיים לשם האישה, שהרי הבעל בכלל לא אמר לו שהוא רוצה לכתוב את הגט, והסופר לא מתכוונן כלפי אותו איש ואותה אישה, שהרי בכלל לא אמר לו ככה בעל. לכן צריך בדווקא שהסופר יכתוב לאחר ציוויו של הבעל. אז אם כן, למדנו שצריך שהסופר יכתוב לאחר ציוויו של הבעל, ושני הסברים איך להבין את זה. האם זה מצד זה שצריך שהבעל הוא זה שצריך לכתוב, ולכן רק כאשר הוא ממנה אותו יש פה שליחות, או מצד חיסרון לשמה אם הסופר כותב אם הבעל לא אמר. איך שלא יהיה, לפי שני הסברים אני יוצא שצריך ציווי של הבעל לומר לסופר לכתוב. אני חוזר שוב, אומר השולחן ערוך, הגט צריך שיכתבנו הבעל או שלוחו. ואף אם שלוחו כותבו, כלומר שלב הבא, שליח של הבעל כתב ולכן עברנו את הבעיה שהוא כותב שלא בשליחות, שהרי כותב בשליחותו, אז נצטווה הסופר לכתוב על ידי האיש המגרש, ואף אם שלוחו כותבו, צריך שיהיה משל הבעל. לכך נהגו כשהבעל מצוי שנותן לו הסופר, הכלף והדיו. רמה, ויש שומרים דף הקולמוס ושאר כלי הכתיבה. שולחן ערוך אומר, במתנה, מה שנותן לו הסופר, הכלף והדיו, צריך שזה במתנה קודם כתיבה. והבעל נותן שכרו. זאת אומרת, אומר השולחן ערוך, לאחר שלמדנו שהסופר כותב לאחר שנצטווה מפי הבעל, צריך להקנות, צריך שזה יהיה שייך לבעל. כדי שזה יהיה שייך לבעל, לכן הבעל נותן לסופר את הדיו ואת הקלף במתנה קודם כתיבה, ולכן נמצא שבעצם הסופר כותב במה שהוא שייך לבעל, ואחרי שהבעל משלם לו,
נמצא שבעצם הגט הזה שייך לבעל. כלומר, גם החומרים שנוצר הגט, שזה אומר הקלף והדיו, הם היו שייכים לבעל. וגם לאחר שכתב, יש פה את העבודה של הסופר, משלם לו הבעל כסף על אותה עבודה. נמצא שהגט שייך לאיש המגרש, ואז יכול לגרש במקרה כזה, כשנעשה הדבר הזה. במשך השורה נוח, מפני תקנת העגונות, תקנו חכמים שהאישה נותן את שכר הסופר ויקנו לבעל. זאת אומרת, מה שקרה, זה שהבעל אומר, מה, אני צריך לשלם כסף לסופר? אם זה כך, אני מעכב את הגט. לא צריך שלא יהיה גט, אני לא כותב, לא שום דבר. ואז מה שקרה זה שהאישה מתאגנת, ואנחנו רוצים להקל על האישה, ולכן את החכמים התקינו, שבמקום שהאיש ישלם את השכר לסופר, תשלם האישה את השכר לסופר, והכסף הזה נקנה הפקר בדין הפקר, נקנה לאיש, זה כאילו הכסף של האיש, ונמצא שהאישה מעבירה את הכסף לסופר, זה כאילו האיש העביר את הכסף לסופר, ולכן ממילא הגט נקנה לאיש, כי כאילו הכסף של האיש עבר לסופר, ולכן הגט נקנה לאיש, ממילא נמצא שהגט שלו. ככה יעשו לאחר התקנה. מה קורה במקרה שלא נעשה כך? פה אנחנו דנים בלכתחילה, מה צריך לעשות, אומר השולחן ערוך, לאחר שהשליח נצטווה מפי הבעל לכתוב את הגט, יכתוב את הגט, והגט יהיה שייך לבעל כמו שראינו. ומה קורה אם הבעל לא, אם הגט לא שייך לבעל? האם במקרה כזה בדיעבד זה תופס לאישה מגורשת או שלא? במקרה כזה הבית יוסף מביא מחלוקת בראשונים, מה קורה במקרה של דיעבד? יש, הרמב"ן מוכיח שבדיעבד זה לא מעכב הדבר הזה, והראיה שכתוב שאם אדם נמצא בבור, אדם נמצא בבור והוא אומר שכל השומע קולי יכתוב גט לאשתי, ואז כן, מי שיכתוב ויתן גט לאשתי, שומע את קולי, יכתוב ויתן גט לאשתי, שומע מחוץ לבור, כתב ונתן גט לאישה, זה מועיל, האישה מגורשת. האם פה האיש, הסופר, האיש נתן לסופר את הדיו, נתן לו את הקלף, נתן לו משהו, האם הוא שילם על זה או לא שילם על זה גם? לכאורה, אם במקרה כזה אנחנו רואים שהיא מגורשת ואין פה הקנאה של הגט לבעל בצורה פשוטה, וכאן ראיה שבדיעבד הנה אתה רואה הדיו והקלף אינם שייכים לאיש המגרש, ואף על פי כן מגורשת, אז אתה רואה שזה לא מעכב דווקא שהגט יהיה שייך לאיש המגרש. ככה סובר הרמב"ן. בחלקת מחוקק מביא פה, שאף על פי שבבית יוסף מביא שיש בזה מחלוקת, אבל כיוון שדברי הרמב"ן, זה הוכחה חזקה הדבר הזה, לכן נראה שבאמת בדיעבד ודאי שלכולי עלמא זה מועיל והיא תהיה מגורשת, גם שאין הקנאה של הגט לבעל. אבל כותב פה הבית שמואל, וככה גם פשט כמו שכותב הבית יוסף, שיש שחולקים, הרמ"א בה"א, הרמ"א אחד מהראשונים, סובר לא ככה, מביא אותו הטור. והוא אומר שכל מה שאנחנו אומרים זה רק לגבי המקרה המיוחד שם. ולמה המקרה המיוחד שם? ברגע שהוא נמצא בבור ואומר כתבו ותנו גט לאשתי, כל השומע כל יכתוב ותן גט לאשתי, שם אנחנו אומרים שתהיה מגורשת. ולמה זה כך? כיוון שמי ששמע אותו, הוא הופך להיות השליח שלו. הוא יודע שבעצם אני אמור לעשות עכשיו את כל הדברים כדי לאפשר לגירושים האלה לחול, שהרי הוא נמצא מתחת לבור והוא עכשיו לא יכול לדאוג לעצמו, הוא רוצה לגרש, אחר כך הוא יודע, הוא בסכנה, הוא יכול למות, ולכן אני שמעתי, אני לוקח על עצמי אחריות, אני עושה את כל מה שצריך, כמו שהוא אמר, לכתוב ולתת גט, ולכן זה מה שהוא עושה, כותב ונותן את הגט. ולכן כיוון שצריך שהגט יהיה קנוי לבעל, ממילא אנחנו רואים את זה שכאילו הוא מקנה לבעל את הגט, לכן במקרה כזה יש הקנאה, ולכן היא תהיה מגורשת.
אבל מה קורה אם יש פה שני אנשים שונים? אם הבעל אומר לסופר אתה תכתוב, ולמישהו אחר הוא אומר לתת. הסופר אומר, אני נתמניתי רק לכתוב, אני בכלל לא קשור לעצם הגירושין, אני קשור רק לשלב ההתחלתי שממנו יחולו הגירושין בעתיד, אבל אני רק כותב, אני לא נותן את הגט בכלל. לכן ודאי שזה לא שהסופר אומר, אני התפקיד שלי זה ליצור את הגירושין, ולכן אני מקנה לו. במקרה כזה, אם הסופר באמת לא הקנה, אז במקרה כזה בדיעבד יש מקום להגיד שזה לא מועיל, האישה לא תהיה מגורשת. אז אם כן, יש בזה מחלוקת בראשונים, ועל כל פנים דבר השולחן ערוך, שוודאי וודאי וודאי לכתחילה לא ייכנס למחלוקת הזאת, ומה שיעשה זה, כמו שאמרנו, דבר ראשון, יש ציווי על השליח לכתוב את הגט, על הסופר לכתוב את הגט מהמצווה, כלומר מהאיש שרוצה לגרש, ולאחר מכן צריך שיקנה לו, צריך שיקנה לו את הגט. איך זה נעשה הקנאה הזאת? אז לכתחילה מביא לו האיש את הקלף, את הדיו, הרימה מביא שאפילו לכתחילה יביא לו את הקולמוס, כי הוא לא מביא את הקולמוס, בדיעבד ודאי שזה לא מעכב. אבל קלף ודיו, לפי השיטה שאומרת שצריך בדווקא הקנאה, אז יביא לו את הקלף והדיו. ולאחר מכן, כשמקבל הסופר את הכסף, נמצא שהוא מקנה גם את הגט עצמו לבעל, ונמצא שהכל שייך לבעל. סעיף ב', גזל נייר וכתב בו גט ונתנו לה כאשר אפילו קודם יאוש. כיוון שלמדנו מסעיף א' שצריך שהגט יהיה, צריך שהגט יהיה של הסופר, ואם הוא מגרש בגזל דבר שהוא לא שלו, אז כיוון שזה לא שלו אז זה בעיה והאישה לא תהיה מגורשת. למה כאן היא תהיה מגורשת? הרי הוא גזל את הנייר וכתב את הגט. תשובה, כיוון שכאן יש שינוי מעשה. או שינוי השם, גם וגם, יש פה גם שינוי השם וגם שינוי מעשה. זאת אומרת, הבעל לקח את הגט, לקח קלף, גזל נייר. ברגע שהוא כותב עליו את הגט, לפני כן היה נקרא נייר, עכשיו נקרא גט. יש פה שינוי השם, יש פה גם שינוי מעשה. ולכן, שאינו חוזר לבריאתו, גם אם יבואו וינסו למחוק את הגט, עדיין יהיה ניכר שזה גט מחוק. כיוון שכך, יש פה שינוי מעשה, זה לא חוזר לבריאתו, אין אפשרות לחזר את זה לכמות שהיה קודם לכן, שבכלל לא נכתב עליו. אז כיוון שכך, במקרה כזה נקנה לגזלן, הגזלה, ואינו צריך להשיב לנגזל אלא את דמי הגזלה. וכיוון שהקלף עצמו נקנה לגזלה, נמצא שהקלף הוא שלו, ולכן במקרה כזה האישה תהיה מגורשת. אם הוא גזל את הנייר, כתב את הגט ונתן לה, אז כשר, הגט כשר. אומר הרמ"א, אבל גזל גט, כגון שכתב לו הסופר גט וגזלו ממנו ולא פרע לו וגרש בו, לא אוהב מגורשת. כל מה שדנו בדברי השולחן ערוך זה בגלל שכמו שהסברנו, בגלל שנקנה לו. אז אם תהיה מגורשת, אבל אם לא נקנה לו, כמו שהוא הולך והוא גוזל גט, שנכתב כמו שהוא, והוא לוקח וגוזל אותו, במקרה כזה לא נקנה לו, כמו שלא נקנה לו, במילה נמצא שהוא מגרש בגזל, שהגט עצמו הוא גזול בידו, ולכן לא תהיה מגורשת. סעיף ג', כותבים גט לאיש, אף על פי שאין אשתו אמו, והוא שיהיו העדים שחתמו בו, מכירים ויודעים שזה פלוני ואשתו פלונית. רמה, ושומרים את זה גם הסופר, צריך להכירן. וכן נראה לי. והכרה זו אפילו, אומר השולחן ערוך, והכרה זו אפילו, על פי עד אחד, ואפילו על פי אישה וקרוב. נסביר את דברי השולחן ערוך. אנחנו רוצים שלא יהיה לנו ספקות בדבר הזה. זאת אומרת, ברגע שכותבים את הגט לאיש, אז אם האישה לא נמצאת כאן, ישנו איזשהו חשש מסוים, שהאיש הזה, אנחנו לא יודעים מי זאת האישה, האיש הזה נותן שם של אישה אחרת. ובעיר והסופר מאמין לו, כותב את השם, נניח לאשתו באמת קוראים רבקה. ואומר לו אותו איש, תכתוב חנה. הוא קוראים לו שמעון, הוא כותב שמעון, זה האיש, והאישה הזאת חנה. עכשיו באמת, אשתו זאת רבקה, זאת לא חנה. מה שקורה זה שיש לנו פה גט שכתוב שם של האיש שמעון, שם של האישה חנה. לו יצויר שבאותו מקום יש זוג אחר
לאחד קוראים שמעון, ולאישה קוראים חנה. והסופר הולך ומביא את הקטע הזה לחנה. אז לכאורה רואים פה שהאישה מגורשת, כי יש פה שמות נכונים, והסופר כתב. אז כדי למנוע את התקלה הזאת, כי ודאי שדבר כזה לא טוב, שהרי שמעון בעלה של חנה, שמעון האמיתי שהוא בעלה של חנה, בכלל לא כתב לגט בכלל. אז למנוע תקלה כזאת, ורק שמעון אמר לכתוב גט לרבקה, רק שהוא שינה את השם. אז למנוע תקלות כאלה, לכן אנחנו רוצים לדעת בבירור מהם השמות של האנשים. ולכן נדע שאם לאשתו קוראים רבקה, אז לכתוב רבקה, ואז אין חשש שזה יינתן למישהו אחר. ויש אומרים, אומר הרמ"ד, גם הסופר צריך להכירן. צריך שנכיר, נכיר את השם של האיש, את השם של האישה. אומר הרמ"ד, גם הסופר צריך להכירן. כן, כיוון שצריך לשמה, צריך שהכתיבה תהיה לשמה. לכן גם הסופר ידע מי זאת האישה הזאת, יכיר אותה, נמצא שכתיבתו היא לשמה. ככה משתדלים לפחות לכתחילה שיעשה כך. אומר השולחן ערוך, והכרה הזו אפילו על פי עד אחד, אפילו על פי אישה וקרוב. אף על פי שיש לנו כלל שבדבר שבערבה אין דבר שבערבה פחות משניים, ולכן לכאורה נצריך פה שני עדים. שאם יהיה לנו שני עדים, רק על פיהם אנחנו נוכל להגיד שיש אפשרות להאמין בוודאות שזאת זה שהשם של האישה, ולא יהיה את הקלקול כמו שהזכרנו קודם. אבל כאן, כיוון שזה דבר שעביד להתגלות, במילתא דעבידי לגלויה, במקרה כזה, מקלים אפילו על פי עד אחד. ולמה זה דבר שעתיד להתגלות? שהרי הוא כותב את השם של האישה, ואחר כך אנחנו נדע באמת מה השם של אשתו. לכן במקרה כזה, נאמן אחד שהוא לא יבוא לשקר, כי הוא יודע שיתפסו אותו בשקר הזה. לכן במקרה כזה נאמד על פי עד אחד. אומר הרמ"ד, צריך להכיר שם האיש והאישה ושם אביהם. כלומר, לא רק את האיש והאישה כמו שהזכרנו קודם לכן, גם את אבא, שם אביהם. וכל שיחזקו 30 יום בעיר, הם חוששים להם יותר. כיוון שהם נמצאים 30 יום בעיר, אז לא חוששים להם, כלומר אנחנו סומכים שמן הסתם זה באמת השמות שלהם ואין צורך בבירור נוסף. מתי יש צורך בבירור נוסף? כשהם לא 30 יום, ואני כבר 30 יום אין צורך בבירור נוסף. ושם אביו נהגו לכתוב על פי עצמו. בצורה פשוטה, אם האיש אומר מה השם אביו, אנחנו לא צריכים לבדוק, ואפילו שהם לא נמצאים פה 30 יום, אז אני יכול לסמוך על האיש לעניין זה מה שם אביו. כותבים את שם אביו על פי מה שהאיש אומר. ממשיך השולחן ערוך, ואם היו באותו מקום שניים ששמותיהם שווים ושמות נשותיהם שווים, אין מגרש אחד מהם אלא במעמד חברו, שמא יכתוב גט ויוליכנו לאשת חברו ויגרשנה עליו, שאתה סכנה כותבים נותן אבל פי שאין מכירים. כן, זאת אומרת, מה קורה במצב שהשמות הם שווים, גם של האיש וגם של האישה? במקרה כזה יש חשש שהגט הזה יגיע לידי אישה אחרת שהשם שלה הוא כמו השם של האישה הראשונה, והבעל, השם של הבעל שלה כמו השם של הבעל הראשון. היא חושבת שבעלה גרש אותה, וזה לא נכון בכלל, פשוט נזדמן שאותם שמות נמצאים בגט, אבל באמת זה בכלל לא בעלה, אלא אדם אחר. שמעון ורבקה, שמעון ורבקה. רבקה השנייה מקבלת, היא רואה כתוב שמעון, מוסר לרבקה. בעלי רוצה לגרש אותי, יופי, אני פנויה. הוא כבר גם ככה, אנחנו לא מסתדרים הרבה זמן. הגיע הזמן שייתן לי גט, רציתי כבר גט הרבה זמן, היא חושבת שהיא השתחררה והיא כבר מתגרשה והיא הולכת ומתחתנת, ונמצא אחר כך למפרע שבכלל הגט הזה הוא לא שלה בכלל. זה שמעון הראשון שנתן לרבקה אחרת. יש שמעון ורבקה משפחה ראשונה, יש משפחה שנייה, אם המשפחה השנייה זה משהו אחר לגמרי בכלל. אז כדי למנוע את הבעיות האלה, לכן כאשר השמות הם שווים, לא מגרשים זה שלא במעמד זה, אלא נמצאים במקום אחד, כאשר נמצאים באותו מקום, באותה עיר, ויש שניים כאלה, עם אותם שמות,
אז יגרשו במעמד אחד, אז ודאי שאין פה איזושהי תחלופה שזה יגיע לאדם שלא אמור להגיע אליו. שהגט יגיע לאישה שלא אמור להגיע אליה. יפה. נסכם את הסעיף מה שראינו כאן. אז השולחן ערוך אומר שצריך לשים לב שלא יהיו את הקלה. כדי שלא יהיו את הקלה, אנחנו צריכים לדעת מה השם האיש, מה השם האישה. אם אנחנו יודעים שזה באמת השם האיש וזה באמת שם האישה, אז זה בסדר, גם שם אבי והרמה הוסיף, וראינו שמקילים בזה יותר. כאשר אנחנו נמצאים כבר 30 יום, לא צריך ברור נוסף, אנחנו יודעים שזה שם האיש וזה שם האישה. ואם אנחנו יודעים שבאותו מקום יש שם האיש ושם האישה כמו איש ואישה אחרים, יש להם אותם שמות, במקרה כזה לא יגרשו אלא שנמצאים במעמד אחד. סעיף ד' לא יכתבנו הסופר ולא יחתמו בו העדים על שאמר להם הבעל לכתוב ולחתום ולכתחילה. עוד פעם, לא יכתבנו הסופר ולחתמו בעדים על שאמר להם הבעל לכתוב ולחתום ולכתחילה יאמר לסופר לפני העדים. זה כמובן לא מעכב, אבל לכתחילה יאמר לסופר לפני העדים. האם אמר לסופר שלא בפני העדים? סוף סוף הוא אמר לסופר. יש ציווי של הבעל לסופר לכתוב את הגט, לכן זה ודאי לא מעכב אם לא היה בפני העדים. אבל לכתחילה למען הסר סופר, כשנדע בוודאות מה היה, יאמר לפני עדים. ואם הסופר והעדים לא שמעו מפי הבעל, במקרה כזה לא יכתבו ויחתמו. כי כמו שראינו בסעיף א', צריך שיהיה ציווי של הבעל. תכף אנחנו נמשיך בסעיף, רק נקדים ונאמר כך. נכון שראינו בסעיף א', שצריך ציווי של הבעל. שאלה היא מה קורה במקרה שהבעל מצווה. לא שהוא לא ציווה, והסופר כתב על דעת עצמו, זה ודאי לא בסדר. סעיף א', ראינו. כאשר הבעל מצווה, אבל זה לא היה ציווי ישיר נקרא לזה, זה הגיע בצורה עקיפה. הסופר לא שמע את זה ישירות מפי הבעל, אלא הבעל אמר לרובן, ורובן מעביר את זה לסופר. אז האם זה נקרא שהסופר יכול לכתוב כי, זה, כי הוא שמע את זה בעצם מראובן? או נמצא שהוא שליח שלו, לפי ההסבר שזה מצד שליחות, צריך שיש שליח פה? או שאין פה חיסרון לשמה, שהרי שמע ממנו, או שנאמר לא, אין אפשרות כזאת, אלא זה צריך בדווקא לעשות בשמיעה ישירה מפי הבעל. אז זה הנידון שאנחנו צריכים לדון בו, ונראה בסעיף הנוכחי, ואם צריך שזה יהיה דווקא מפי הבעל, אז מה הסיבה והנימוק לכך? אז בואו נראה, אני קורא עוד פעם את הסעיף, לא יכתבנו הסופר ולא יכתבנו בעדים עד שאמר להם הבעל, נכתוב אל החתום. רמה ולכתחילה יאמר לסופר לפני עדים, כמו שהסבר. כשיאמר להם הבעל, יכתבו הם בעצמם, ולא יאמרו לאחרים לכתוב ולחתום. אפילו אמר לבית הדין, תנו גט לאשתי, לא יאמרו לסופר לכתוב ולעדים לחתום. ואפילו אמר להם, אמרו לסופר ויכתוב. ולעדים ויחדום הוא לא יכתוב הסופר ולא יחתמו עדים עד שישמעו מפיו. יש פה כמה מקרים, אני מנסה להסביר אחד אחד. ראשון ראשון. מקרה ראשון אומר השולחן ערוך, כשיאמר להם הבעל, לא יכתבו הם בעצמם ולא יאמרו לאחרים לכתוב אל החתום. נניח במקרה שהבעל אומר לפלוני, נגיד תכתוב גט לאשתי, והוא לא כותב ומעביר את זה למישהו אחר, אז בוודאי שזה שום דבר. כי אם אנחנו נגיד שבעצם הוא התכוון בדווקא לראשון לכתוב ולא לשני, אז במילה השני הוא לא נתמנה, לא, אין פה ציווי של הבעל לשני שיכתוב את הגט. אבל יש שני מצבים שאנחנו לא כל כך מבוררים, לא מבורר לנו מה בדיוק לכאורה כוונת הבעל. למשל, אפילו אמר לבית הדין תנו גט לאשתי, כיוון שזה בית הדין, והוא לא הדגיש ואמר להם לכתוב, אלא אמר להם לתת גט. לתת זה אומר, אתם בדין, תיתנו, או אתם בעצמכם, או תעבירו את זה הלאה. זכורה, יוכלו להגיד לסופר, או משהו אומר, לא. לא יאמרו לסופר לכתוב ילדים לחתום. למה לא יגידו? זה גמרא אומרת, זה
דבר שנקרא מילה, ומילה לא ממסרן לשליח. מה פירוש? כאשר אדם ממנה שליח, האם השליח הזה יכול למנות שליח אחר? תלוי מה מדובר. אם אנחנו מדברים על דבר שהוא ממשי, יש בו ממשות, אז יש אפשרות להעביר שליח אחד מעביר לשליח השני. אם אנחנו מדברים על דבר שהוא באוויר, דבר שזה שהיא אמירה באוויר, שאין לה, אין פה איזשהו חפץ מסוים, אין פה איזשהו גט שנתן לשליח הראשון ואמר לו, קח את החפץ, תעביר לשליח השני. פה יש מקום להגיד ששליח ראשון לא יכול להעביר לשליח השני, לא בגלל שאין פה ציווי של הבעל, אלא בגלל שזה מילה, שאין אפשרות, אין אפשרות להעביר את זה הלאה, זה משהו באוויר, אין אפשרות לייצר ככה מינוי של שליח. לכן, אם הוא אמר להם תנוגת לאשתי, גם כשהם אומרים, רגע, אנחנו בדין ולתת גט, זה לאו דווקא שאנחנו, לא התכוון, לא אמר דווקא אנחנו נכתוב, אמר לתת, לתת מחמתנו, אנחנו נעביר את זה הלאה, לא, לא יכולים, דה ולמילה, ומילה לא ממסרן לשליח. שאלה היא, מה קורה במקרה שאומר בצורה מפורשת? הוא לא אמר שלא בצורה מפורשת, אבל רק לפני כן נקדים ונאמר כך, שלגבי המקרה שהוא אמר לבית הדין, תנוגת לאשתי, אם היה אומר, כתבוגת לאשתי, במקרה כזה, הגמרא מסתפקת, האם הכוונה לחתימה או לכתיבה? כשהוא אומר להם, אתם תכתבו, האם הכוונה בדווקא אתם, למרות שזה בדין, שלושה אנשים, אבל אמר להם, תכתבו, אז מה הוא אמר להם, תכתבו? הוא התכוון להגיד, בדווקא אתם, ולא תעבירו את זה הלאה, ולכן אם הם עברים את זה הלאה, הם בעצם עברו על הציווי שלו, זה ברור שזה חסר משמעות הדבר הזה. או שנגיד שהם אמרו, כתבו, הכוונה, תחתמו. ואם זה כך, אם הם חתמו והם אמרו למישהו אחר לכתוב, אז זה חוזר לסוגיה של מילה. ואז במקרה כזה, אם אנחנו אומרים, מילה לא ממסרן לשליח, אז בכל מקרה יהיה חיסרון מצד מילה. אבל לפי, אם אנחנו נאמר שמילה זה בסדר, זאת אומרת, אם אנחנו נאמר, טוב, באמת אנחנו לא אומרים ככה, כן? אז לכן אפשר לומר שבכל מקרה פה חיסרון, אין מצד זה שמעוברים על הציווי של הבעל, אין מצד החיסרון מצד זה שזה לא, שמילי לא ממסרן לשליח. אז עד כאן לגבי המקרה שהוא לא אמר במפורש לשליח הראשון או לבדין, תעבירו את זה לבן אדם הנוסף. אלא הוא אומר לו, תכתוב גט, אומר לו, תתנו גט. במקרה כזה, כמובן שלא יעבירו את זה הלאה. אבל, אם הוא אמר במפורש, אמר במפורש, הוא בא לשלושה אנשים, אומר להם, תשמעו, אתם תאמרו לסופר ולעדים, אתם תאמרו לסופר שיכתוב ולעדים שיחתום. זה מקרה כזה, האם אנחנו גם נגיד שזה נקרא מילה, או שזה לא נקרא מילה? אז בגמרא, הגמרא אומרת שרבי יוסי סובר, בהלכה כמותו, שאין אפשרות לומר דבר כזה, ואפילו אם הוא אומר, אמרו בצורה מפורשת, אמרו לסופר שיכתוב ילדים שיחתום, עדיין אין אפשרות לעשות כך. זה עדיין נקרא מילה, ומילה לא ממסרן לשליח. אלא ששמואל חולק, ושמואל הגמר אומרת, סבר לה כבטא בחדה ופליגה לבחדה, הוא סובר כמו רבי יוסי בכך, שבאמת, אם אומר לבית הדין, תנו גט לאשתי, אז הם לא יעבירו את זה הלאה. לא יאמרו לסופר, אלא הם בעצמם יעשו הכל, יכתבו ויתנו. אבל אם אמר לבית דין תנו גט, אם אמר לבית דין אמרו לסופר ויכתוב ולפלוני פלוני ויחתום, במקרה כזה אומר שמואל ואומר אמרו, אני אומר שזה בסדר. ורבי יוסי חולק בהלכה כמותו שגם זה לא בסדר, וזה בעצם כאן דברי השולחן ערוך. באמת יש להבין מה בדיוק החיסרון כאשר אומר להם במפורש אמרו לסופר ויכתוב וידים ויחתום. אז לפי מה שהסברנו שאין אפשרות לייצר שליחות במצב כזה, כי זה נקרא דבר שהוא באוויר, אז זה לא משנה אם הוא אמר במפורש, אפילו שהוא אמר במפורש הוא אומר משהו שאין לו את האפשרות לחול במציאות,
לכם זה לא מועיל. הלאה, מה זה דומה? אדם שבא לקדש אישה, ויש חיסרון במהות של הקידושין. אני לא צריך לקדש אותה כסף שאתה רוביה. אם עכשיו זה לא אחד מהדברים האלה, אז הוא לא מקדש אותה. גם שאומר, אבל אני רוצה לקדש. מה זה אתה רוצה לקדש? אני רוצה לקדש, אבל אתה לא מקדש, כי יש כסף, יש אחד מהדברים האלה. כלומר, יש דברים מסוימים שצריך לראות איך זה בא לידי ביטוי ברמה, בביצוע שלהם. הרצון בלבד לא מספיק, לא תמיד מספיק. צריך לראות איפה זה בא לידי ביטוי ברמה הלכתית, ברמה המעשית. אז לכן, אם הוא אומר, נגיד, אני רוצה לקדש את האישה, והוא לא מביא כסף עכשיו, אז היא לא מקודשת, לא בשווה כסף, ולא בשטר, ולא בביאה, ולא מקודשת. כרגע עדיין לא. גילה דתו שרוצה לקדש, אבל לקדש היא לא מקודשת. זה דבר גם כאן. הוא רוצה למנות שליח. בסדר, אבל אם הוא לא נמצא לידך, ואתה רוצה להעביר את זה הלאה, בדבר שהוא בדיבור, לא בא, אין פה איזשהו חפץ מסוים. אם היה חפץ מסוים, יש לדון בזה, בסימנים אחרים דנים בזה, שיש מצבים שזה לא היה מילה, כי יש פה חפץ ממשי. כמו שאין פה חפץ ממשי, אז מילה, מילה לא ממסרן לשליח. מה היה במצב, לפי ההסבר הזה שהסברנו עכשיו, זה משהו במהות. זה יהיה חיסרון דאורייתא. אין אפשרות למנות שליח בצורה כזאת. יש כאלה שמסבירים כך, ויש כאלה, מביא בית הספר ראשונים, שמסבירים קצת אחרת. מסבירים שזה גזרה דרבנן. מה הגזרה דרבנן? אם אתה תגיד לו, ואומר אמרו, אתה תכשיר את זה, אז יש חשש, אמרו לסופר, ויכתוב. ולפלוני ולפלוני ויחתומו. אז יבואו לסופר ויגידו מה, עכשיו אני מתביישו ממנו. יגידו לו, הסופר צריך לכתוב, ואנשים אחרים, פלוני פלוני יחתומו. אבל הסופר הזה יגיד מה, אני כותב ואתם לא מאפשרים לי לחתום, אתם לא סומכים עליי, כבר כתבתי, למה אני לא יכול לחתום? ואז הם יתביישו. כיוון שמתביישו, אז יגידו לו, תחתום. וכיוון שיגידו לו תחתום, זה משהו שלא ציווה הבעל. כיוון שלא ציווה הבעל, במקרה כזה, זה הם עוברים את ציווי של הבעל, ולכן, כדי למנוע את הדבר הזה, פסלו באומר אמרו לפלוני, אמרו לסופר שיכתוב, לפני פלוני שיחתומו. לפי זה, זה חיסרון בדרבנן בלבד. זה לא משהו במהות. ואם זה רק משהו שהוא חיסרון של דרבנן בלבד, אז יש מצבים שגם לא הייתה חיסרון הזה. זאת אומרת, מה יהיה במצב שהבעל מייחד, הבעל מייחד מי הוא רוצה שיכתוב, ומי הוא רוצה, נניח, הוא אומר לאותם אנשים, אתם תחתמו, והסופר יכתוב. במקרה כזה, יש פחות את החשש הנזכר, ולכן יש מקום לומר שזה יהיה בסדר. על כל פנים, אומר השולחן ערוך, ואומר אמרו, בין אם נסביר שזה מדרבנן, בין אם נסביר שזה מדאורייתא, ואומר אמרו, זה פסול, כמו שנראה בבית יוסף, אפילו בצורה פשוטה, זה פסול מדאורייתא, כמו שהזכרנו מקודם, שאומר אמרו, הדבר הזה לא חל, אין אפשרות, יש פה בעצם פער בין הבעל לבין אותם אנשים, בין אותו סופר, יש פער ביניהם, והפער הזה לא אי אפשר לגשר אותו, כי יש פה הרי אדם באמצע שנמצא. ולכן צריך בדווקא שהסופר ישמע, וככה לא יהיה מילה, ולא יהיה חיסרון בדבר. אומר הרמ"א, עבר וגרשה על ידי אומר אמרו לסופר ויכתוב וכולי, אבי ספק מגורשת. במקרה שהוא עבר על זה, אז היא ספק מגורשת. כמו שראינו, יש לדון באומר אמרו, מה בדיוק החיסרון פה? בכל מקרה, אם כבר עשה את זה, אז ספק מגורשת. מה בדיוק הספק? מסביר בו התז שיש לדון האם זה מועיל ובמה זה תלוי. כלומר, הגמרא דנה באומר אמרו האם זה כשר או לא כשר. יש מקום להגיד שמסקנת הגמרא שאומר אמרו כשר, וזה לא נקרא מילה. יש מקום להגיד שזה כן נקרא. אז איך אנחנו נדע אם כן או לא? אומר אתה, זה תלוי במחלוקת, האם הסופר יכול לחתום בגט או לא. יש שם אפשרות בגמרא להסביר שיכול לחתום, שיכול להסביר שלא יכול לחתום.
אם אתה אומר שהוא יכול לחתום, אז ודאי שבמקרה כזה אומר אמרו פסול. כי אם אתה תכשיר אומר אמרו, אז יש חשש שמה הוא יחתים את הסופר איפה שהבעל לא אמר להחתים אותו. אבל אם אתה אומר שהוא יכול לחתום, אם אתה אומר שהוא יכול לחתום, אז משמע שאומר אמרו לא בסדר, לכן יכול לחתום, כי אין את החשש. אבל אם אתה אומר שהוא לא יכול לחתום, אז למה אתה אומר הוא לא יכול לחתום? כי אומר אמרו זה בסדר. וכיוון שאומר אמרו זה בסדר, אז אני חושש שמה יש פה בעצם פער בין המשלח לבין השליח לבין הסופר, ואז כמו שאמרנו יש את הבעיה הזאת שיגיד לסופר במקום לחתום, יגיד לו שהוא לא נצטווה לחתום ויגיד לו לחתום. ולכן אם אומר אמרו זה בעיה, אני לא יכול להחתים את הסופר. אבל אם אני אומר שאומר אמרו לא בסדר, אז אפשר להחתים את הסופר, כי אין חשש בדבר, כי אומר אמרו גם ככה לא קשר. וכיוון שאנחנו מסופקים אם אפשר לחתום, ממילא אנחנו מסופקים האם אומר אמרו קשר. ככה מסביר התז את מסקנת הגמרא, ונמצא שלמסקנה בכל מקרה יש לפסול באומר אמרו, ובדיעבד תהיה ספק מגורשת. אז אם נסכם את הסעיף שלנו, יש פה קצת מורכבות מסוימת וכמה וכמה פרטים, אם נסכם נאמר, למדנו כך. צריך שהסופר ישמע בצורה מפורשת, וכן העדים ישמעו בצורה מפורשת מפי האיש שרוצה לגרש. מה קורה אם יש פה אדם באמצע? אז אם אין אמירה מפורשת כמו בדין שאומר תנו בית לאשתי, במקרה כזה ודאי שלא יכולים להעביר את זה הלאה. מה קורה במקרה שאמר אמרו, אמרו לסופר ויכתוב פלוני פלוני ויחתומו? אז במקרה כזה יש לדון האם זה בסדר או שזה לא בסדר. אם זה לא בסדר, האם זה גזירה של החכמים או שזה חיסרון דאורייתא? ואם בדיעבד עבר וגרש, אז ספק מגורשת, כי ספק למסקנה של הגמרא האם אומר אמרו כשר. ככה מסביר התז, ותלה את זה, את הספק הזה, בספק האם אפשר להחתים את הסופר על הגט. נחזור על זה שוב. אם אתה אומר שאפשר להחתים את הסופר על הגט, זה אומר שאומר אמרו פסול. אבל אם אתה אומר שאי אפשר להחתים בגט, למה אתה אומר שאי אפשר להחתים בגט? כי אני חושש לאיזשהו קלקול מסוים. איזה קלקול יש לי? בגלל שאומר אמרו כשר. אם אומר אמרו כשר, אז יש לי חשש שאמר להם אמרו לסופר ויכתוב לפני לפני ולחתום, והוא הלך מהמקום הזה ושינה ואמר לסופר לחתום. אני חושש לזה, בגלל הכיסופה, הבושה של הסופר, שינה בדבר. אז אם אומר אמרו כשר, אני לא אאפשר לסופר לחתום. ואנחנו מסופקים האם הסופר יכול לחתום, ממילא אנחנו מסופקים האם אומר אמרו כשר, לכן בדיעבד תהיה ספק מגורשת. סעיף A. אפילו כתב מכתב ידו לסופר שיכתוב, ולעדים שיחתמו לא יכתבו ולא יחתמו עד שישמעו מפיו, בין שהוא פיקח ובין שנשתתק, בין שמדבר ואינו שומע, בין שאינו שומע ולא מדבר. ויש מכשירים במי שנשתתק לכתוב ולחתום על פי כתב ידו, שיכתוב לסופר כתוב ולעדים חתום ובו שלדעתו מיושבת עליו. יש בגמרא, המשנה דנה במקרה שאדם נשתתק. אז אם אדם נשתתק, אנחנו נראה בסימן הבא שדנים איך בודקים אותו לראות אם הבן אדם פיקח או לא פיקח, שהרי נשתתק. אז ייתכן שהוא לא בר דעת, אז צריך לבחון אותו. אם בדקנו אותו וראינו שהוא בסדר והוא כשר, יש אפשרות להכשיר את הגט. כלומר, שואלים אותו, אתה רוצה לכתוב גט לאשתך? הוא מעניין בראשו, ואני סומך על הרכנת הראש הזאת. וזה נקרא כמו דיבור, לא צריך בדווקא דיבור, אלא הרכנת הראש מועיל. האם כתיבה מועילה או לא מועילה? יש אחר כך בגמרא, גמרא מביאה דברי רב כהנא, שרב כהנא אומר שאדם שאינו מדבר ואינו שומע יכול לכתוב גט,
יכול, סליחה, לומר לנו שהוא רוצה שנכתוב גט, ובכתיבת ידו זה כאילו הוא דיבר, ולכן זה מראה שהוא פיקח, ואפשר לגרש באופן הזה כשהוא כתב, ממילא יש פה ציווי של הבעל, ואפשר לכתוב את הגט. מסקנת הגמרא, הגמרא מביאה שמה, מביאה מקור תנאי, שאומר עד שישמע קולו, להפוקי מדי רב כהנא אמר רב. כלומר, צריך לשמוע את הקול, וכתיבה לא מועילה. זאת אומרת, שאדם שלא מדבר ולא שומע, אדם כזה לא יכול לכתוב את הגט. אדם כזה לא יכול לצוות שנכתוב גט. למה? כי הוא לא בר דעת. ואם הוא לא בר דעת, זה לא נקרא שאני יכול לתקשר איתו. ואם אני לא יכול לתקשר איתו, זה שהוא יכול לכתוב, זה לא מועיל. אף על פי שבכתיבה לכאורה רואים שהוא פיקח, לא, זה לא מועיל כיוון שאינו מדבר ואינו שומע. לכאורה לפי זה, כל מה שהגמרא אמרה להפוקי מדי רב כהנא אמר רב, דווקא באדם שאינו מדבר ואינו שומע. אבל אם אנחנו מדברים על מה שהמשנה לדוגמה אמרה, שאני אשתתק, אשתתק, בסדר, נו, זה אשתתק, אז הוא לא יכול לדבר. כשם שהרכנת הראש מועילה, כמו שהמשנה אומרת במפורש, בהנחה שהוא פיקח, שואלים את השאלות דברים שהוא יודע לענות לעניין, אז הרכנת הראש מועילה. גם כתיבה תועיל, ככה יש אפשרות ללמוד את הסוגיה, וזה בעצם יש מכשירים שמביא פה השולחן ערוך, ויש מכשירים, ומי שנשתתק, לכתוב ולחתום, על פי כתב ידו, שיכתוב לסובר, כתוב ולדים חתומו, והוא שדעתו מיושבת עליו. זה שיטה שנייה, יש מכשירים שמביא פה השולחן ערוך, וזה בעצם דעת הרמב״ם. שכל מה שכמר אמרה זה להפוק מדי רב כהנא. אבל יש שלא מסבירים כך. ויש שמסבירים, זה בעצם השיטה הראשונה בשולחן ערוך. נכון שהמשנה הקלה בנשתתק בהרכנת הראש, אבל בדווקא הרכנת הראש. כי הרכנת הראש זה... הרכנת הראש זה מעשה בגופו. ולכן זה כמו דיבור, כמו שדיבור זה בפה, זה בגוף, כך גם הרכנת הראש זה בגוף. אבל כתיבה, כיוון שאינו בגוף, גרה. ולכן, כיוון שגרה, אז במקרה כזה, לא תועיל הכתיבה, ולא רק על מה שדיבר רב כהנא אמר רב, זאת אומרת, לא רק אדם שאינו מדבר ואינו שומע לא יכול לכתוב, אלא כמו שאפשר להסביר, עד שישמע קולו, בדווקא עד שישמע קולו, או הרכנת הראש, שזה פעולה בגוף. אבל כתיבה לא מועילה. ולכן, אפילו אדם שנשתתק ויכול לכתוב, ולכאורה רואים עליו שהוא פיקח, אף על פי כן לא מועיל, כי כתיבה לא מועילה. צריך דווקא מעשה בגופו. או דיבור, או הרכנת הראש. וזו השיטה הראשונה שמביא פה השולחן ערוך. שעדיין אנחנו לא רואים אותו לכאורה כפיקח, אדם כזה שנשתתק. אם הוא לא מסוגל להרכין את הראש, אם הוא לא מרכין את הראש והוא כותב, זה לא יועיל לי להחשיב אותו כפיקח. יש לדון, וזה דיון בפוסקים דנים, מה קורה במקרה, שאדם פיקח לחלוטין, והוא כותב את הגט. האם במקרה כזה, מי שמע צריך דווקא מעשה בגופו, במקרה כזה ודאי יודע מה, כי הבן אדם פיקח, או כיוון שהוא כרגע כתב, הכתיבה הזאת לא מועילה. פה יש לדון, יש את השיטות, דעות בראשונים, לא ניכנס לזה כרגע. סיפה, מי שנשתתק ושאלו אם רוצה שיכתבו את אשתו וירקין בראשו, התבהר בסימן שאחר זה, כמו שכבר הזכרנו עכשיו בעל פה, שאם נשתתק מבואר שם במשנה שצריך לבחון אותו ולבדוק אותו. באותה בדיקה נראה אותה ברחבה כבר בסימן הבא, ואם וכאשר הוא עובר את הבדיקה כמו שצריך ורואים שהוא פיקח, יודע לענות על הן הן ועל לב לב, אז אנחנו רואים שהוא פיקח ולכן אפשר לסמוך על הרכנת ראשו. זה משנה מפורשת.